אנחנו ממשיכים בסימן יום האישה הבינלאומי. דוקטור מרי טוטרי, שלום. שלום לך. ערבייה נוצריה, ראשת החוג לאזרחות במכללה האקדמית לחינוך, מכללת אורנים בצפון. זה היה קשה להגיע למקום הזה? קשה כמו כל אישה להגיע ולהתקדם בהשכלה. קצת קשה יותר, כי אני גם ערבייה מבחינת ה... להגיע לתואר, אבל להתקדם באורנים לא היה יותר מדי קשה, כי אורנים היא מכללה יוצאת דופן שמאפשרת שוויון הזדמנויות אמיתי. ובכלל ביחס לגברים שסביבך, עד כמה הקושי, לא ספציפית במכללה הזאת, אלא בכלל הקושי להתקדם כאישה? אני לא חוויתי יותר מדי קשיים בהקשר הזה של להתחרות עם גברים. אני לא תופסת את עצמי שאני אמורה להתחרות עם גברים. היה לי קל יחסית, למרות שכמו כל אישה שצריכה לפתח קריירה וגם להחזיק את המשפחה, זה המעמסה הכפולה שאנחנו מחליטות לעמוד בפניהם. כל אישה שגם יש לה משפחה, היא חייבת לעמוד בפני הקשיים האלה. אבל יש לי בן זוג מאוד תומך, יש לי משפחה תומכת, אז הגעתי איפה שהגעתי, וצד הגמור. את מגיעה מהמגזר הערבי, לכן שאלתי אם זה קשה, לא שאלתי למכללת תורנים, האם זה יותר קשה לעובדה שאת מגיעה ממגזר ערבי, העובדה שאת ערבייה נוצריה ולא... כן, בבקשה. דווקא במגזר הערבי מאוד מפרגנים לאנשים ש... רוצות ככה להתקדם. אז דווקא זה היה לי יתרון שמפרגנים וגם נותנים לי ככה להתקדם. וחוג לאזרחות לערבייה זה משהו שהוא הולך בסדר? אין לך שאלות על עובדת היותך אזרחית ערבית במדינה יהודית? זה קצת מוזר כשמכללת אורנים היא המכללה היחידה בארץ והראשונה בארץ שיש לה חוג לאזרחות, ש... דווקא במדינה שהאזרחות שלי היא לא מובנת מאליו כאזרחות סוג א', אבל בסדר, אני ראשת החוג, זה השנה האחרונה שלי, כהונה של 8 שנים. יש לי תהיות, כמו כל הערבי בישראל, על המשמעות האמיתית של האזרחות שלנו. אבל אני מנהלת את החוג עם צוות של מורים נהדרים. אבל... יש לי בעיה עם איך שהמדינה מתייחסת לאזרחות שלנו כערבים. אבל במכללת אורנים והנהגת החוג, אין לי בעיה עם זה. וכראשת החוג לאזרחות, שהיא גם ערבייה וגם אישה, את רגישה יותר לסוגיות האלה כי את נתקלת בזה והן מחודדות יותר אצלך, או שאת נתקלת בשאלות האלה ובתהיות האלה שאת שואלת גם אצל נשים אחרות ערביות? אני חושבת שיש לי יתר רגישות על נושא היותי אישה ועל היותי ערבייה וגם על העניין המגדרי. אז נכון, יש לי יותר רגישות וגם מחויבות לקדם את שני הנושאים, ושתהיה ישראל, מדינת ישראל, מדינה יותר דמוקרטית ויותר שוויונית. מה המצב, יש לך מושג בעולם הערבי בכללו? של מה? מצב הנשים? מצב הנשים. ראשת חוג לאזרחות יכולה להיות גם במדינה ערבית? בהחלט, כן. בחלק מהמדינות מצב הנשים אפילו הרבה יותר מתקדם מישראל אפילו. נגיד בייצוג הנשים בפוליטיקה באלג'יריה וטוניסיה עומד על 31%. אבל אם אנחנו משווים את המצב הנשים הערביות לעומת סעודיה, אז אין מה להשוות. מצבן של נשים בישראל הוא הרבה יותר טוב. אז העולם הערבי זה לא מקשה אחד, יש מגוון רחב של סוגים, ומצב הנשים בחלק מהמדינות הערביות הרבה יותר טוב. אם אתה מסתכל על נגיד הרשות הפלסטינית, 15% מהנשים שיושבות במועצות המקומיות הן נשים, לעומת זאת במועצות המקומיות הערביות בישראל אחוזם לא עולה על 2%. אז מה, זה נכון מפתיע, עדי. מה? שהרשות הפלסטינית יותר, יש יותר נשים במועצות המקומיות מאשר בישראל. השאלה מה לגבי תפקידים אחרים. הם החליטו לשריין מקומות לנשים, 15 מקומות לנשים, אבל הם עשו צעד יותר קדימה. לפני שהם משריינים את המקומות האלה, הם גם מכשירים את הנשים
להיות פעילות בתפקידים האלה, וזה דוגמה יוצאת דופן. הלוואי שהנשים הערביות בישראל יגיעו למצב הזה של ייצוג יותר הולם בפוליטיקה. היום הרשימה המשותפת, המאוחדת, יש פה שתי מועמדות במקומות ריאלית, שזה התקדמות מרשימה. זה לא מספיק, אנחנו צריכים כל הזמן לעבוד יותר ויותר לקידום נשים, גם במגזר הערבי וגם במגזר היהודי. עכשיו, אנחנו יודעים שמחר באוניברסיטה העברית יתקיים כנס בעקבות ולרגל יום האישה הבינלאומי, שכותרתו נשים פלסטיניות ומעמד אישי בישראל. עכשיו, מדברים על כך שחשיבות הכנס היא בכך שזו אחת הפעמים הראשונות שהתנהל דיון פתוח בשפה הערבית דווקא. אז מה באמת החשיבות של זה? למה? תשמעי, השפה הערבית היא שפה רשמית במדינה. חוק הלאום ינסה לשנות את המצב, אבל זה לא הכנס הראשון, היו גם כנסים השיח ביום אחרים היום, גם לשפה וגם המשמעות הזה של לגיטימציה של הציבור הערבי. אני רואה את זה בעין יפה, ון ליר הוא אחד המוסדות החלוצים בעניין הזה. אז התנהל יום עיון בשפה הערבית בעין הסערה לפני שנה, וזה היה מוצלח ביותר. שמי, אנחנו, המדינה הזאת, השפה הערבית עדיין שפה רשמית, וזה מאוד נחוץ שזה יתורגם בימי עיון גם. דוקטור מרי טוטרי, תודה רבה לך שדיברת איתנו. בוקר טוב.